כן, מה אתה רוצה? לפעמים אתה רואה יחס של בני אדם כאילו אתה עשוי ממתכת. תגיד לי, רופא שצריך להיות הכי אנושי. כן, לא, כן. נראה אחר כך, אל תטריד אותי עכשיו. אני אומר לכם, אמא שלי עליה השלום, בית חולים, שאני מצאת בית חולים, בנים באים של שאלות. נכנס לחדש לרופא עם קביים. רופא עם קביים נכנס. הוא כולו משקדף מכף רגל עד ראש. אתה רואה אותו שבור, שבור כולו. וואלה, לפחות השם נתן לך זפתה, לפחות אל תהיה גבתן. אז איך שיוצאים בחדר, אני אומר לו, דוקטור, אני יכול לשאול שאלה? אל תטריד אותי במסדרון. תקבע תור ותדבר איתי. תגיד לי, אתה דוקטור, אתה אפילו לא ויטרינר. תטפל בחיות, הם לא צריכים יחס. ריבונו של עולם, איזה אפס אתה. איזה כלומניק אתה. אתה קורא לעצמך אדם שעוזר לבריאות ברפואה? איזה מיני שאתה? שלמה המלך אומר צדק לבש לבשתי וילבישני. אתה יודע מה הפירוש? שאתה לובש משהו של צדק שזה יהיה גם מתאים לך. תאר לעצמך, אדם שלובש בגד והוא לא למידתו. בגד הכי יפה בעולם. לך תקנה חליפה הכי יפה בעולם. אבל אתה כזה רזב, זה חליפה של אחד מספר 66. זה אוהל סיירים. אתה שם את זה עליך. אתה יודע, איזה חליפה יפה. איפה אתה? מה זה חליפה יפה? זה לא מתאים לך. או אחד בדחה. אתה רואה אותו בלי עין הרע מלוא כל הארץ כבודו. מביאים לו חליפה יפה. הוא מידה 865 מביא לו מידה 40. כל החליפה ביחד עם הג'קט, עם המכנסיים, הוא נכנס לו אפילו באצבע של הבוין של הרגל. אז זה חליפה. הלו. צדק לבשתי וילבישני. כשאתה לובש צדק, שזה ילביש אותך, שזה יהיה ראוי לך, אתה תהיה ראוי לבגד והבגד יהיה ראוי לך. או בגד אינו ראוי לך מבחינת המציאות. תראו לעצמכם רבותיי אדם שהוא לא רופא והוא לא כלום, פתאום לובש לך חלוק של רופא. שכאלה חזרו בתשובה יומיים בתשובה, מעיל ארוך, כובע של דיינים. אתה צריך כובע של דייגים, לא כובע של דיינים. מה אתה עושה? מה אתה עושה ליצנות ממי? מה העניינים איתך? זה בדיחה. צריך שהדברים יהיו מתאימים. לקחת על עצמך מוסד של גמילות חסד, תהיה ראוי לחסד. חסד, אומרים חז"ל, אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבא. כך גמרא מסכת סוכה. צדקה, שילמת כסף לעני. יש יותר מזה רבותיי? אם אדם נותן פרוטה לעני בפנים כעוסות, צריך עתיד לקבל על זה דין. אתם מבינים? כך. מה זה היה? אומרים חז"ל, נתת פרוטה לעני בפרהסיה. ודע כי על הכל יביאך אלוהים במשפט על כל נעלם עם טוב ועם רע. פסוק פלאי, עם טוב ועם רע, על הטוב עושים משפט בשמיים? אתם שמעתם פעם רבותיי שהולכים לך מכתב הביתה? יש לך משפט על זה שעברת את הכביש במעבר חצייה. אז איפה אתה רוצה שאני אעבור? עברתי במעבר חצייה, עברת בירוק, יש לך משפט. תגיד, מה אתה רוצה שאני אעבור? בסגול. הירוק, עוברים. אין משפט על משהו טוב. אין משפט. שואלת הגמרא, אז מה הפשט על כל נעליו עם טוב ועם רע? אומרים חז"ל, אפילו על מעשה טוב עושים משפט בשמיים. נתת פרוטה לעני בפרהסיה. איך נתת לו את הפרוטה? שכולם יראו. הסתכלו, הסתכלו, מוציא 100 שקל. בוא, בוא. מסתכל מסביב, יש מניין שמסתכלים עליי? קח, קח. 100 שקל, 200, אדום. אתה הולך לקבל על זה עונש, אומרים חז"ל, כי הוא התבזה. מתן בסתר יכפה אף. אתה יודע מה הפירוש? מתן בסתר, אף אחד לא יודע, רק אתה והקדוש ברוך הוא. מתן בסתר זה לא אני יודע ממי קיבל ולא הנותן יודע למי נתן. אתה יודע מה שזה? אומרים חז"ל, מתן בסתר יכפה אף. גדול הנותן צדקה יותר ממשה רבנו. מה? איך? אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, משה רבנו אומר, כי יגורתי מפני האף והחמה. משה רבנו מפחד מהמלאך שנקרא אף. וההוא שנותן צדקה, מתן בסתר, יכפה אף. הוא סוגר לו את הפה. תראה איזה גדול אתה. מתי? בואי נה, תנסה להיות בן אדם. תנסה להיות איש טוב. תנסה להיות איש כזה, שערב ונוח לחברה.